בעבר היו מחממים את הבית על ידי סולר, על ידי חימום של מים. איך היום מחממים את הבית? היום מחממים את הבית על ידי הסקות מרכזיות ברדיאטורים, חימום תת-רצפתי במים על גז וחימום רצפה חשמלי. כמובן שיש לנו את כל המזגנים, הרדיאטורים והמוצרים היותר קטנים. כמובן, המוצרים האלה קיימים, אבל עיקר הדגש היום בחימום ביתי הוא בחימום רצפה חשמלי. החימום התת-רצפתי חשמלי עובד בעצם על עיקרון פיזיקלי. נכון. אנחנו מייצרים את החום על ידי הולכה של זרם חשמלי בתוך חוט מתכת, מתפתח חום על חוט המתכת שנקרא חוט התנגדות, וככה נוצר החום בין גופי החימום. אחת הבעיות היותר גדולות של הצרכן הישראלי היא בעצם הבטיחות של כל המחממים למיניהם. אתה יודע, מהתנור אפשר לקבל גבייה, למזגן יש שקע חשמלי שאפשר להיפגע ממנו. איך המערכת שלכם מתמודדת עם בעצם בעיית הבטיחות? מערכת החימום התת-רצפתי חשמלי מתמודדת עם בעיית הבטיחות היטב. למעשה איננו רואים את המערכת, למעט וסת החום שנמצא על הקיר, שום אביזר של המערכת אינו גלוי. למערכת הערקה תקנית, מחוברת לממסר פחת נגד התחשמלות. גם במידה וישנו מצב של מים ברצפה, פיצוץ של צינור הצפה, המערכת תמשיך לעבוד, היא תעזור לנו לייבש את הרצפה מהרטיבות. מה היתרונות של המערכת שלכם מול המערכות שבעצם קיימות היום בשוק? המערכת שלנו זאת מערכת שאינה דורשת תחזוקה. התקנו את מערכת החימום בבית. הדבר היחידי שאנחנו צריכים לדאוג שיהיה חשמל בבית, וזה דבר שקיים בכל בית במדינת ישראל. למערכת אין חלקים נעים, אנחנו לא צריכים לטפל בה. אם נצא מנקודת הנחה שעזבנו את הבית ל10 שנים, נסענו לחול וחזרנו, הגענו, אנו מדליקים את המערכת, היא עובדת כרגיל. לפני כמה שנים היו כל מיני כתבות וביקורות על המערכת חימום התת-רצפתית שהיא בעצם מסרטנת על ידי הקרינה שהיא פולטת. מהנדסי המפעל שלנו פיתחו בשנת 2000 גוף חימום דו-גידי מסוכך. גוף חימום זה אינו מייצר שדה אלקטרומגנטי או קרינה כפי שאנשים קוראים לזה, כך שהמערכת הוכחה כבטוחה לכל המשתמש בבדיקות בארץ ובעולם, ועומדת כמובן בכל התקנים הרלוונטיים בנושא זה. משום מה אומרים על המערכת שלכם, על המערכת החימום התת-רצפתית, שהיא לא מתקלקלת. לי זה נשמע קצת לא כל כך הגיוני. זה אולי נשמע לא הגיוני, אבל העובדות מדברות בעד עצמם. במערכת החימום התת-רצפתי, ברגע שגמרו לרצף את הרצפה בבית ולא פתחו אותה, אין יותר תקלות. אנחנו מרשים לעצמנו לתת לאורך ניסיון העבודה שיש לנו עם המערכות האלה כ-25 שנה, אחריות לתקופות מאוד ארוכות שלא נהוגות במוצרי חשמל ביתיים. מה קורה אם יש בן אדם שרוצה לרצף את הבית, אבל כבר קיים ריצוף או פרקט או כל מיני דברים אחרים? ישנה מערכת מוצרים שנקראת מוצרים על-רצפתיים, גופי חימום מאוד דקים שמתאימים לחימום מתחת לפרקט, שזה מוצר חיפוי רצפה מאוד פופולרי היום, וחימום מתחת לשטיחים מקיר לקיר. המפעל שלכם קיים כבר המון שנים והוא בעצם השלישי בגודלו בעולם, ואתם גם חזקים בפטנטים. נכון, המפעל הוא המפעל השלישי בגודלו בעולם. אנחנו מייצרים גופי חימום למעשה לכל מדינות העולם, מנורווגיה בצפון עד ניו זילנד בדרום. מפתחים אפליקציות שונות של חימום, לא כמו חימום תת-רצפתי הרגיל שאנחנו מכירים, אלא גם חימום של מרזבים, חימום של אפשרות של קרח על מדרכות במקומות מאוד קרים, אפשרות של קרח ברצפות של בתי קירור, מחממים אפילו מסלולי מרוצים. עשינו חימום בגן החיות התנ"כי, גני ילדים, מעונות יום, באירופה בתי קזינו, כל למעשה אפליקציה אפשרית של חימום. קיבלתם איזשהם פניות מוזרות לעשות חימום תת-רצפתי לאנשים שונים? כן, בשנת 2000 קיבלנו פנייה ממהנדסים בלבנון ששלחו לנו תוכניות של בית, והסתבר שזה ביתו של חסן נסראללה, מנהיג החיזבאללה. כמובן שהפגישה לא יצאה לפועל, הייתה אמורה להיות פגישה בקפריסין, הכל נוטרל על ידי הגורמים המתאימים במדינת ישראל.